הנה אנחנו נכנסים לקריית המלאכה מהכניסה בסדרות הר ציון. מסתכלים על שביל התנופה. המרפסות המערביות של שביל התנופה ובתי המלאכה של שביל התנופה. כאן המעבר והעלייה לשביל המפעל, כל הגרפיטי. מקום בהחלט מתאים לסוג של פרפורמנס. הגענו לשביל המפעל, אנחנו רואים את הצד המערבי שלו. ועכשיו אנחנו מסתכלים על הצד המזרחי והמרפסות של שביל המפעל. כל מרפסת היא פוטנציאל לשיתוף פעולה לאיזשהו פרפורמנס. עכשיו אנחנו עוברים במעבר לשביל המרץ עם כל הגרפיטי שיש פה. תכף נגיע לשביל המרץ, הגענו ואנחנו רואים את המרפסות בצד המזרחי של שביל המרץ. כל מרפסת היא פוטנציאל, כמו בכל מקום אחר. כאן אנחנו רואים את שביל המרץ 4, עוד מבואה יפה. פה עם כל הגרפיטי המעניין הזה יש את המעבר לרחוב שוקן. ממשיכים ללכת לשביל המרץ 2, ניכנס פנימה. אנחנו רואים את השלד של הסטודיו הנט כפי לאחר שנוקה מכל מה שהיה בו קודם. ככה זה נראה עכשיו, ריק. לא מזמן צילמנו כמה פרפורמנסים פה ותכף נראה תמונה מזה. הנה. וזוהי ההדמיה למה שהולך להיפתח ב-15 ביוני, האולם וכל מה שיש איתו. עכשיו אנחנו יוצאים משביל המרץ לכיוון רחוב עמל ובית בנימיני. ועכשיו אנחנו מסתכלים על רחוב שוקן.